הלו ביצ'ז, ברוכות הבאות בפרק מספר 7 של דור בלי פילטר. פרק 7? פרק 7, כן. וואו, זוכרת את זה של פתיחה? Cause I'm pretty when I לא cry. החלפנו. אני לא זוכרת, לא צילמנו ים של זמן, מלחמות, דתיות, וכו. אוקיי, כמה עדכונים. תהל יקירתנו עברה דירה, תהל גרה לבד. תהל גרה לבד, וזה אומר שעושים מייק אובר, מביאים לה הכל חדש, ואנחנו באמצע בנייה של רשימות ומטרות לעיצוב הבית. ורק שתדעו שיש לה תמי 4 בצבע ירוק, אין לי איך להסביר, ירוק כזה, עמוק. וואו. כן, נכון. כן עמוק. אהבתי. I like it. Thank you, לא אני קניתי, זה קלריסה. קלריסה. נכון. אולי תלמד אותנו להכין אלפה חורס. למה ידעת להכין אלפה חורס? ארגנטינאי. וואו. או בשר. אוקיי. בפרק של היום אנחנו נדבר על להיות הדור הצעיר במשפחה עם ציפיות של הדור הקודם. מי שלא יודעת, אני ותהל בנו דודות, אוקיי? אבא של אח של אמא שלי, והם 11 אחים שגדלו בעבר עם משפחה מהעבר מרוקאית שעלתה ארצה בעתיקות רבה ובנוקשות, והם באמת לא ידעו איך לתקשר. בוא נגיד שזה הדבר הכי... מה זה לא ידעו? גם הם עדיין מתקשים. כאילו אם את עכשיו, הם לא יודעים ממש להביע רגשות אובר, אז צריכה לחלוב מהם. אני חושבת שגם אם אני אנסה לחלוב מאמא שלי רגש, היא לא תוציא. אני כאילו, אמא, את אוהבת אותי? די. שתקי. די. אמא, נכון שאת אוהבת אותי? נו, בטח, די. אבא, אני אוהבת דירה משוגעת. פסיכופתית. אבל לכעוס הם יודעים מצוין, זה רגש בולט. כן, כי לא יודעים להביע את שאר הרגשות, אז זה יוצא בכעס ועצב. טוב, כן. מודק שלי. כן. שאלה. כן. הייתה לך פעם תחושה שאת צריכה להיות הילדה של, ולא פשוט את? כן. אני גם אסביר לך. אוקיי. בתור מישהי במשפחה כל כך גדולה, את תמיד ממלאת איזשהו מקום שאת הבת של, כן. אוקיי? אז את צריכה לכבד ואת צריכה להתנהג בדרך מסוימת. עכשיו, כבוד סבבה, כן, אבל לפעמים זה מעל ומעבר. לפעמים גם זה על אנשים שלא מכבדים אותך בחזרה. כי יש לך את החינוך של, אצלי נגיד, של מירב. הבנות של מירב הן ככה וככה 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 וככה. ואם אני אעשה משהו שהוא לא נכון, או נגיד כשהתחלתי לצאת עם אישה, אז הבת של מירב, שמעתם על הבת של... אני לא דור, אני הבת של מירב. ואני הבת של משה, שהוא עוד הפך לדוס. הבת של משה, שהוא הפך לדוס, לתשובה. והיא עברה דירה לבד, אלוהים, הצילני. השיקסה. שיקסה. שמעתם על הבת של משה עברה לגור לבד? אוי, במושב, לא. כן. אז אנחנו, הילדים של, לפני שאנחנו בן אדם, בשביל המשפחה, אוקיי? מרוב שהיא גדולה, אז מתייחסים אלינו פשוט בשיעורים, כן? האמת שהחברים של ההורים התחיל לרדת להם, זה כאילו המשפחה הזו רק נתקע. המשפחה. אני חושבת שרק למשפחה זה נתקע, הקונספט הזה של הילדים של... כן. כמו שהם קוראים אחד לשני אחי. כן, הם לא אומרים... משה אחי, מירב אחותי. זה כי היה להם מלא אנשים שהיו איתם בבית, כי סבתא הייתה מארחת אורחים. כן, מערכת האורחים, עושה אומנה, מגדלת שלל ילדים. אז כאילו לא חסר לה. שיודעת מי האח שלהם, אז הם אמרו, משה אחי, אז גם עד היום זה נתקע להם. היא יושבת מול משה וזה, משה אחי. נכון, זה מצחיק ממש. אבל זה קול. עודנו. מודק שלי, אם היית מקבלת שקל על כל פעם ששמעת, אבל אצלנו לא עושים ככה. אוי, הייתי חיה טוב. מה היית קונה? היית חיה טוב? מה הייתי קונה? וילה בפרברים. וילה, וואו. הייתי עוזבת את המדינה ומפליגה לי על יאכטה. לכל מיני מקומות בעולם. כן, זה משפט כאילו שהוא נפוץ ברמות. את גם רגישה כמוני או ש... שצריך לטייל, שצריך קצת להתרחק מפה? לא. שאת שומעת את המשפט. איזה משפט? הבנתי. תהל. חשבתי ללכת לשוט. לא. הבנתי. כאילו, גם אצלנו לא עושים ככה. אז כן, זה כאילו, כן, בייחוד עכשיו. אצלנו לא ככה. אצלנו לא עוברים לגור דירה לפני שאת מתחתנת.
השם. תצילי מינה, תצילי מינה, תצילי מינה. השם. שמעת תפילה, תקליט את השם. ברמות, לא. אבל אני זורמת איתך. כן, כן. יפה שלנו. איזה תפקיד את מרגישה שיש לך במשפחה? הבת הטובה, המורדת, המבולבלת? או. אני המגשרת. ככה. ממרום גילי, סתם. לא. אני... יודעת להביע רגשות. כן. אני היחידה בביתי הכת, בתור הילדות של מירב ומרב. שבאמת יודעת לתקשר. באמת אפשר לנהל איתה שיחה שלא תתפוצץ בעצבים. הם גם ילמדו לתקשר, פשוט לא כמוך. לא, הם לא למדו לתקשר, תהל. הם לא למדו לתקשר, הן עצבניות. חוץ מבוז שאני משקיעה עליה יום וליל. אבל לא משנה. בוא נגיד שלהיכנס לשיחה עם בן אדם שפתאום אומרת מה ש... נגיד סתם, אני רוצה לשתף משהו שקרה לי, משהו שמפריע לי, אז קודם כל לשתף זה משהו שהוא overrated בשבילם. כי אני, תדלגי, משהו הפריע לך, משהו כאב לך, אז מה, זה אחותך, אז אמא שלך, תבליגי יעני. לא, אני רוצה לשתף, ואני רוצה לפתור, ואני גם רוצה את הסליחה שלי, והם לא יודעים לבקש סליחה. לא, לא, לא. איך הם מבקשים סליחה, דור? דור, בואי לאכול. בואי לאכול. יש כביסה לקפל. כן, כזה. אז נגיד, אני עכשיו רוצה להעמיד את אחותי במקום על זה שהיא פגעה בי באיזשהו דבר. לא יודעת, ריבים של אחים, סבבה? אז אני אגיד לה, תקשיבי, נפגעתי ממך ככה. באמת? תורק את הדלת. כאילו היא עצבנית עליי. שאני נפגעתי ממנה. אוקיי. ככה. נורא עצוב. אבל אני למדתי פשוט לתקשר את זה, וגם איפשהו להבליג, כי אני יודעת שהם לא יודעים לדבר על הרגשות שלהם, אז אני לא באמת מבליגה, אבל אני כזה פותרת את זה לאט ובעדינות. לא אומרת בדיוק. ניתן להם לבוא אליי ולפתור את זה, לא, את מבליגה, את באה. כן. אני פשוט אגיע ואני אפתור את זה, ואם את עכשיו תברחי ממני, אז אני אבוא ואני אנסה לפתור את זה. ואם משהו מפריע לי, נגיד סתם, והחלטת שעכשיו את הופכת את הסיטואציה עליי ואת רבה איתי, כי אני נפגעתי ממך, אז אני אשלח לך מתכון למאצ'ה, ואנחנו נדבר. גם אם רבתי איתי לפני 2 דקות, כי זה לא מעניין אותי. אנחנו אחיות. נכון. סיפור שקרה לאחרונה. כן, ממש מרגיש לך. זה קרה לאחרונה. ואז שלחתי לה מתכון למאצ'ה, היא שלחה לי מתכון למאצ'ה. גם הבנתי ממי. כן, היא שלחה לי מתכון למאצ'ה, ואז אני שלחתי לה תמונה כתבתי, זה נראה עצוב או שזה נראה טוב? לא, זה נראה טעים, היא כתבה לי, ואז השלמנו כאילו. הבנתי. כן. יאללה, כי הבנתי, הם עצבניים, נו. הלו. האם היה פער בין מה שלימדו אותך לבין מה שאת חיה היום? בטח. שנות אור. אני חושבת שאני יכולה לראות את זה בסביבה שלי. את מבינה? כאילו אני יכולה לראות שאם אני לא הייתי לוקחת את עצמי באיזשהו מקום ועושה איזושהי התפתחות עצמית. לומדת NLP, לומדת לטפל בעצמי, לומדת להבין את עצמי, מפתחת כישורים, כאילו פותחת את הראש, אני הייתי תשארת במקום מאוד מבאס, כי גם אני הייתי יכולה ליפול לזה של וואלה, אני בן אדם עצבני, ואני בן אדם שלא מבקש סליחה, ואני בן אדם עם אגו, ואני בן אדם כאילו לא שהן עכשיו רעות, כן? זה קורה פעם אבל עדיין זה דברים שנגיד סתם בזוגיות, אתה לא יכול לבוא עם אגו עד השמיים ולהגיד, בסדר, אני בן אדם כעסן, תקבלו אותי איך שאני, כאילו לא. אולי זה עובד לאנשים אחרים, אני לא חושבת שזה סבבה. והכי יכולתי להגיד, טוב, זה מה שיש לי, זה מה שהחיים נתנו לי, זה מה שאני עברתי, זה מה שאני חוויתי, זה מה שאני למדתי מהבית, ופשוט להיות כזה, אז מה? זה מה שאני, אבל למה שאני לא יהיה בתהליך מתמיד להיות כל הזמן בן אדם יותר טוב, יותר מכיל, ולהבין את עצמי ולדעת לדבר על הרגשות שלי ולא לאגור ולהתפוצץ ואז בצרחות להתחיל להשתגע כאילו באמצע הרחוב. אז אני חושבת שאם הייתי נשארת שם במקום שהיה לי נוח כזה להגיד טוב זה מי שאני, זה מה שקיבלתי מהבית שלי וזה, פשוט לא הייתי מתפתחת להיות הבן אדם שאני. ולא רק זה, את גם עזרת למשפחה שלך להתפתח. בואי, מרב נכון. שלך. לא רק מרב, כן. אני אומרת מרב כי זה כזה... כן. היא לא תרביצית שאמרתי מרב. ראש השבט. בואי, מה שהיא עכשיו ומה שהיא הייתה לפני 6 שנים, אפילו, לא כזה רחוק, זה לא אותה מרב. אפילו לפני 2. כן, בסדר. אני חושבת שהיא בתהליך... תהליך מתמיד. כי אני היום שיש לנו קשר ממש מיוחד. אבל זה בזכות כאילו שאתם עצמכם גם... זה בזכותי. תהליך מסוים. בסדר. זה בזכותי. אוקיי? אני לוקחת את כל הקרדיט.
למה הגוף שלה עקום? את רואה את זה? שהגוף של הנקניקה שלי עקום? לא. זה אולי יותר לילדים. כן, כי אני חושבת שכשאני באתי והנחתי את זה על השולחן של כזה, אמא די, בואי נדבר על זה, בואי נפתח את זה, אני רק רוצה לשתף אותך מה שאני מרגישה, אני רוצה כאילו שתביני מה כואב לי, מה זה, אז פשוט לאט לאט הבינה שזאת הצורה הנכונה. לתקשר ולעבור על דברים ולהתגבר ולהיות יותר חזקה מהם מאשר כאילו לנתק וכאילו בוא נדבר אחרי יומיים כאילו לא קרה כלום. כי זה עדיין יושב על כולנו. נכון. וגם אם היא נפגעת או אם קשה לה עם משהו, יודעת לדבר. לרוב כמובן שיש לה מעידות, היא גדלה ככה כל החיים. אני לא יכולה לשום אותה בגיל 47, אני יכולה להודות שהיא משתפרת. שכאילו עדיין יש את הפלטות האלה. שהיא משתנה, משתפרת. היא משתפרת. בתקשורת. זה נשמע מצחיק. היא משתפרת בתקשורת. עברה מנערות לראוי לשבח? כן. או למספיק פלוס? לא. מכמעט טוב ולטוב. וואו. כן. ואז יש כמעט טוב מאוד, יפה יפה. נכון. יש לך דוגמה למשהו קטן שעשית, שירגיש כמו מהפכה מבחינתם? כן. הכרת אהבה. עזבי את האהבה. כשהבן זוג של אמא שלי הגיע לחיינו, היה להם מאוד קשה לקבל שינויים לאחותי הקטנה. בגלל שאבא שלה יצא מהבית, והגיע גבר חדש, וזה לא פשוט. היה מאוד קשה לקבל את השינוי הזה, ואני חושבת בגלל שהיא הייתה רגילה כל החיים לגור עם אבא, זה לא כמו שבגיל 4 בדיוק, כן, בגיל 3 כאילו כבר לא הייתי גרה עם אבא שלי. היא כל החיים גדלה עם אבא שלה ממש עד גיל 10, שזה המון. זה המון, זה המון. היא ספגה ממנו המון. ופתאום היה לה קשה שיש גבר חדש בבית, וזה הכי לגיטימי בעולם. ואני זוכרת, אני לא אשכח שהייתה איזה שבת, שישבנו כולנו, ואני פשוט ישבתי, ואמרתי לאמא שלי, אמא, בואי נדבר על זה, בואי נפתח רק את השיחה, בואי נדון על כל הדברים האלה, נפתח את זה עם האחיות שלי, שישתפו מה הן מרגישות, מה הן חוות, מה הן חושבות, זה בלי קשר אליו, באופן ספציפי, זה פשוט בנוגע לסיטואציה. כן, בנוגע לסיטואציה שכאילו, היה פה בן אדם, לא יודעת, 14-15 שנה טובות, כאילו, של הרבה זמן, שהוא היה כאן בבית. בואו נדבר על זה שיש פה איזשהו חילוף. יש פה איזשהו בן אדם שונה לחלוטין, כאילו, אפילו לא קרוב למישהו היה, כאילו, אחר. בואו נשב ונדבר על זה, ואמא שלי פשוט התיישבה. ופתחנו ממש שיחה כאילו ממש נעימה, ואני זוכרת שבהתחלה אחרת שהתנגדו, הם היו כזה, די, לא רוצה לדבר, די, אין לי כוח, די, עזבי אותי, די, כאילו ממש זלזלו בזה, ואז כזה, אני ואמא שלי פשוט ישנו אחת מול השנייה, ודיברנו על זה, והיינו כזה, אמא, איך את מרגישה? את מרגישה טוב? אומרת לי, כן, אני מרגישה שאני מאוהבת, ואני מרגישה שטוב לי, בפעם ראשונה שאני ממש נפתחת, ולאט לאט כשהם שמעו את השיח הזה, שהוא ממש בריא מצד אמא שלי, הם פשוט רצו להיכנס לשיחה, והם רצו גם לתקשר באופן שהוא תקין. בסדר? ולא ישר, לא. שהוא תקשורתי. כן, פשוט רצו לשבת ולדבר, ואז התחלנו ממש לדבר כולנו. והיה שיח ממש טוב, גם אם כאילו הייתה איזושהי אי הסכמה על כל מיני דברים קטנים כאלה ואחרים, השיח היה ממש טוב. איזה כיף. כן, אני לא אשכח את הובלת השיח הזאת. כל הכבוד. איך את יודעת מתי משהו שאת עושה זה באמת את? ומתי זה היה תגובה, כאילו, שינקת אותם מהמשפחה? אני תמיד אני. כן, אבל לפעמים התגובות שלנו, לא. התגובות של המשפחה שלנו, זה סלם אני לא מרגישה את זה. אני מרגישה שהתנתקתי מזה. אי אפשר להתנתק בזה ב100%. אני חושבת שהתנתקתי מזה. אני לא מרגישה שיוצא לי אימא שלי. בטח לא דודים שלי. אני לא מרגישה שיוצא לי אימא שלי בכלל. אולי בדברים הטובים. בצחוקים, כאילו. בלסדר את הבית, ואת מתחרפנת שלא מסדרים שהבית לא מסודר ונקי. כן, יש לי שריטה עם הניקיון. שמים דרוס פה ולא פה, את משתגעת כמו מרב. כן, נכון. גברת, את כמו אמא שלך. נכון. בעיניי זה בדברים הטובים. לא אמרתי דברים רעים או טובים, אמרתי מתי את מרגישה שמה שאת אומרת זה רק את, ומתי זה לפעמים... רגע, אז אני הבנתי את השאלה, נכון. קודם כל דבר ראשון בניקיון, אני לא יכולה. אם אני עכשיו אראה שטות חזרה מהבסיס... אבל את גם מגיבה כמו מרב.
למה מבוגרת? תקשיבי, יש לי בדיוק את הסיטואציה. תות חוזרת מהבסיס, היא אוהבת לשים ליד המיטה בפינה, הכל על הרצפה בפינה, אבל מסודר. יעני, ארנק, חגורה, ככה הכל מסודר יפה בצורת ריבוע, אבל על הרצפה. ואני מסתכלת ואני אומרת, למה כל ההשקעה הזאת כדי שזה יישב על הרצפה? תרימי את זה מהרצפה. אני לא מסוגלת לראות שיש דברים על הרצפה. למה אני צריכה לראות ארנק על הרצפה, מפתחות על הרצפה, לא יודעת, גרביים על הרצפה? הכל צריך להיות במקום שלו. גרביים יש להם בגירה, מפתחות תתלי אותם, את הארנק תשימי בתיק, הוא לא צריך להיות על הרצפה. מירב. זה אמיתי. אבל זה מירב. או שרינת כל היום בבית. למה היא לא... אם יש צלחת בכיור, ויש בן אדם שיושב בבית באופן קבוע, עכשיו יש לו חופש גדול, היא כל היום בבית, למה שהיא תהיה צלחת בכיור? מה? אמיתי. אז מה? אז לא. נשאר שם עוד שעה. לא. אפשר, מה? לא חייב ישר יש לנו שמסיימים ידיים? לאכול לקום לסדר. חייב. לא הגיוני. יש לך ידיים? יש. תשטפי את הצלחת. לא אשטף, אמרתי שאני אעשה עוד שעה. לא. סיימת לאכול, תנקי ותשבי כשהבית נקי. מה זה כאן? נאמרת לכולם, את הדור הופכת להיות הבית שלי. תקשיבי, שיש אורחים נגיד, והם עוברים מהשולחן אוכל לסלון, השולחן אוכל כבר מקופל, אני קיפלתי, הכל נקי, אין כלי. מתעצבנת שלנו שהם לא מסדרים מרצונם החופשי. כי אני לא מבינה, אני נגיד באופן אישי, נגיד שאני הולכת לתות או למקומות אחרים, הם בכלל לסדר, זה גם אני. אני מפנה אחריי, זה בסיסי. לא, זה לא בסיסי. בעיניי זה בסיסי. זה בסיסי כי את קיבלת את זה, ירשת את זה ממרה. בעיניי זה חינוך. וכל הדודים שלנו עושים את זה. בעיניי זה חינוך שצריך להיות בכל בית. נכון, ועדיין, לא כולם. חבל. חווים את זה. חבל. גם עוד משהו של דור. היא נכנסת לבית ואחרי 10 דקות מדי חוזרים הביתה, כמו מירב. אני לא אוהבת לא להיות בבית שלי. נגיד סתם עכשיו לפני שצילמנו את הפודקאסט היינו אצל תהל. 4 שניות היא ברסת לרדת. ישבנו על המיטה ואומרת לנו יאללה בואי. אני אוהבת להיות בבית שלי, אני ירשתי את זה מסבא שלי, אנחנו אוהבים את הבית ואת המיטה. דברים מאוד לגיטימיים. נכון. לא. מה? לא המצאות אצל אנשים, כל החיים חברות באו אליי, כל החיים. אני שבוע שעבר ראיתי את חברה, הלכתי, עשיתי ספורט מ8:30 עד 9:30. בחיים. ראיתי את החברה, לא אצלה בבית, עשיתי ספורט, ואז ראיתי אותה, וזה 9:30 בבוקר, אני מסתכלת, אני כזה, אני מרימה את השעון, אני 7 בערב, אני כזה, מה? בחיים לא הייתי יושבת אצל בן אדם 10 שעות. אוי ואבוי לך, צריכה לגור איתי. איתך זה משהו אחר, את זה דם. בבית החדש. בבית שלך אני ארגיש בבית, אבל אני גם רוצה ללכת, שלא תחשבי. מה אני אעשה? אני אשאל איתך כמה שתרצי, את לא ישנה לבד אף פעם. לא. לא, כאילו כשתרגישי לא בנוח כמובן. בסדר, תודה. בסדר? הכל בסדר. טוב, מה קורה כשאת בוחרת בדרך שלך? איך הסביבה מגיבה ואיך את מתמודדת עם זה? או. אלו. עוד מעט מקום במצלמה. בוא נדון על זה יותר מהר קצת. אוקיי. יש הרבה בחירות שאני עשיתי בחיים שלי שלא הייתי מול אנשים אחרים, ויודעים מה? זה לא מעניין אותי, לא אכפת לי, אין לי שמץ של חרטה, גם אם אני אתחרט. אף פעם לא אכפת לך? לא. לא? בחיים לא עניין אותי, בחיים כלום. הייתי מתלבשת כמו אימו, בשלומי, הייתי הולכת ככה לבית ספר. משפחתית. גם במשפחה הייתי הולכת איך שבא לי. לא, היית מתעצבנת עליהם. שהם בכלל מעזים לחשוב שהם יכולים להעיר לה. ברור, איך אתה מעז? התייחסת לידי עצבים. כי אני אומרת לעצמי, איך אתה מעז להביע עליי ביקורת? אתה עני? מה אכפת לך? איך אני נראית? איך אני מתלבשת? מה אני עושה בחיים שלי? אתה עני? אתה חי את החיים שלי? לא. אז מה אכפת לך? הכי אמיתי, אני חי את החיים שלך? לא. אז הבחירות שלך לא מעניינות אותי. נכון. תבינה? מה היית רוצה להגיד לדור של ההורים שלך? על מי שאת באמת, כאילו? אם יכולת להדיר את זה לדור הקודם, בואי, זה דור שלא אני רוצה להגיד לדור הקודם, שזה לא משנה מה אתם חושבים על הבן אדם, איך הוא בוחר לחיות. תשמעו את זה בפה שלכם ותפסיקו לרחל עליו במרוקאית בפניו. קודם כל זה. אל תרחלו בפנים, רוצים תקשקשו אחר כך שאני לא רואה, רחוק מהעין, רחוק מהלב, לא משנה. דבר חשוב שאני יכולה להגיד על החיים שלי באופן ספציפי, לא משנה מה הבחירות שלי היו בחיים, אני אותו בן אדם. נכון. אני אותו בן אדם. מה שלא עשיתי, עם מי שלא הייתי, אני אותה דור, אוקיי? למה אתה עושה ככה עם הקוקו? כי זה לא כל כך. למה? כי כאילו אנחנו משתנים עם חיים, וגם את דור שהשתנתה, ואני אומר לך, אבל השתנת, זה כזה, נכון, אבל זה לא הופך אותי לבן אדם רע.
זה גם לא הופך אותך לא להיות דור שהם מכירים. את זוכרת את המשפט שאמרתי לך בשבת? לא. אם היינו בול כמו ההורים שלנו, אז היינו הדור הקודם. ואם היינו הדור הקודם, אז היינו עושים את הבעיות של הדור הקודם ואת הדברים הטובים של הדור הקודם, ולא היה התקדמות. אז היינו נתקעים עם כל אחד היה בדור הקודם, בדור של אנו באנו בתור איך קוראים לו? ימי הביניים. מה זה הדבר הזה של שאלת, איך קוראים לאדם? האדם הקדמוני. אוגה בוגה? כן. קציר. קציר. את מבינה? אז זה טוב שאנחנו משתנים. לא, אין בעיה, אבל שורה תחתונה, עוד פעם, אני אותו בן אדם, יש דברים שהשתנו. אני אותו בן אדם, זה שלקחתי את הבחירה הזאת לחיות את חיי בדרך הזו. זה לא עניינכם, זה לא הופך אותי לבן אדם רע. השתניתי וזה לא דבר רע. לא, שורה תחתונה, השתניתי. לא, זה לא קשור לשינוי, את לא מבינה על מה אני מדברת. אני אומרת, אני אותו בן אדם, את לא אותו בן אדם. זה לא קשור, די, את לא הבנת את הבחירה. את לא הבנת. אז תסבירי. אם אני לוקחת בחירה, כמו נגיד לבלות את שארית חיי עם אישה, נו. זה אומר שאני בן אדם אחר? לא. ממה שהייתי? זה לא. הם הכירו אותי אותו דבר, וזה שהם לא יודעים שיש לי עכשיו מחכה לי בבית אישה. זה כמו תמיד כאילו אומרים, דור, מה שאת לובשת באינסטגרם, או תמונות את מעלה באינסטגרם, את לא נראית כמו דור שאנחנו מכירים. ואז אני אומרת, אבל מה ההבדל? מה ההבדל אם היא לבשה שוט? את יודעת איך אומרים לי? והם מתנהגת אותו, מה ההבדל? בדודה שלנו, שאני לא אנקוב ושמה אחר כך אני אגיד את זה, ואמרה לי דווקא את זה בתור חיובי, אבל הסתכלתי על זה, כאילו מה את אומרת לי בין השורות? לא. זה לא קשור. כי מתאים לדורין. זה לא קשור למשפחה שלך, דורין פרגנה. לא, כי דורין מתאים לה להגיד בזה. כי גם היא עצמה אומרת על עצמה, כאילו זה. לא, לא. יכול להיות. לא משנה. נו. אמרה לי, את יודעת, האינסטגרם שלך קצת משדר. משדר מה? משדר. מה? מיניות. אוי בא. האינסטגרם של משדר מיניות. באופן כללי. אוקיי, נו. זה מוזרה. לא משנה. היא אמרה לי את זה והייתי כזה... אוקיי, פשוט הייתי לה, אוקיי. קנאית. קנאית. ואין לך מילה. את גם לא תדעי, כי זה הזוי לשמוע, את תגידי מה? לא, את פשוט לא תביא, את תגידי מה? אין מצב שזאתי, חשבתי שהיא הכי כאילו וואו. לא משנה. כולם? לא אחת מהקסומות שלנו, המקסימות. אבל לא קורה עלינו ממש. לא. סתם מישהי שהרשתה לעצמה, לא משנה. בקיצור אמרה לי שיש תמונה שלי משדרת בדיוק, ואז אחת אחרת נגיד סתם אמרה לי את זה, הייתה לידה ואמרה לי את זה, כן, אבל זה כאילו מגניב, זה נשי, מבינה? יש הבדל בגישה גם שאת אומרת את הדברים. יש אחת שתגיד לך את זה, אני שדרת מיניות, ואת נראית אישה עם ביטחון, כאילו חזקה, סקסית, שקשי. כן, אז יש כאילו חיים, יש דרך, כאילו, את רוצה לא להרים לי, ואת כן רוצה להרים לי, כאילו. משהו מוזר. כן. סברינה, אני לא אהבתי את התמונה הזאת, כי זה מרגיש לי... זה לא רק מיני, זה מיני משפיל. בדיוק, זה מרגיש לי משפיל. אני, I could never לצלם תמונה כזאת, איך שאני על 4 ותופסים, מה אני... סברינה, שלך, חיים, אם זה מה שאת אוהבת, שלך. לא, יש גם משהו שאוהבים ואתה לא יכול, כי אתה פוגע בסביבה. ברגע שאתה עושה דבר כזה, אתה לגיטימציה, להתנהג לנשים ככה, ואני אסביר. אם את עושה משהו שלא משפיע, שמשפיע רק עלייך, תעשי מה שאתה עושה, זה לא מעניין אותי. אבל ברגע שאת משפיעה על עוד אנשים מסביבך, זה מגעיל אותי לחשוב על זה. ברגע שאת משפיעה על עוד אנשים מסביבך, ונותנת לגיטימציה שאפשר למשוך לנשים בשיער כשהן יושבות על 4, כאילו הם איזה דמות לא, אני לא אוהבת את זה. אני אגיד לך ככה. תעשי את מה שאת רוצה, חדר המיטות שלך. אני לא צריכה לראות את ההשפלות האלה. בעיניי זו תמונה שלא מעלים לאינטרנט, נקודה. כמה שתהי מינית ומקסימה. גם הבגדים תלבשי, גם אם היית לבושת טליבן בתנועת והיו מושכים לך איך קוראים לזה, בורקה? אמיתי, כאילו בלי קשר לדעת, כן? זה פשוט מאוד מאוד מכוסה. זה תמונה שאת משאירה לעצמך, זה חשוף מדי, כאילו, זה אפילו לא חשוף מבחינת לבוש, זה חשוף כאילו בצורה מגעילה. כן. כאילו זה... נכון. אני רואה אל תעודדי את ההשפלה הזאת של נשים באינטרנט. את רוצה את זה, תעשי את זה לבד בחדר שלך. נכון. איזה מסר היית רוצה להעביר למישהי שצעירה ומרגישה כמוך? קודם כל, לאט לאט, אל תלחמי, אל תהי ראש בקיר, כי זה לא יעבוד. תעשי מה שאת רוצה, כמו שאני עשיתי השבוע. כן, אבל רגע, אם היא צעירה ואין לה את האפשרות לעבור
לא דיברתי על לעבור בית, אני עשיתי את זה עכשיו רק בגיל 23. לא, אני אומרת, היא צעירה, היא לא יכולה. אל תלכי ראש בקיר, כי ללכת ראש בקיר אף פעם לא עובד. תמיד זה יוצר ויכוחים. תסבירי את מה שאת רוצה, הם מקבלים, לא מקבלים. הם לא חייבים לקבל. זה מה שאני צריכה לעשות, זה מה שאני מאמינה. הכל בנועם, הכל בשלווה. כמה שהם יכעסו עליך, וגם אולי הם ידברו לך, יגידו, ראית את זה? היא מתנהגת ככה, זה, היא חושבת שהיא מעלינו, היא חושבת שהיא מתנהגת high society, היא חושבת שהיא איזה מטפלת. חיים, אני פשוט יודעת לתקשר, אני פשוט יודעת לדבר על הרגשות שלי, אני פשוט יודעת לדבר על רגשות בצורה בריאה, ואני רוצה לשתף במה שכואב לי, מה שמפריע לי, אני לא רוצה לכעוס ולהתפרץ ולעשות הכל לאהבות, וזה טוב, וזהו. איך אפשר למצוא את האיזון בין כבוד למשפחה לבין חירות אישית? תעשי כל מה שאת רוצה, כל עוד זה לא פוגע באף אחד, ולחיות את החיים שלך לא אמור לפגוע באף אחד. אבל היא יכולה להגיד לך שזה פוגע בך. כאילו אם זה המשפחה אחרת, היא יכולה להגיד שזה פוגע בך. אם זה המשפחה אחרת, אם יש לך את כאילו, האמא יכולה להגיד זה פוגע בי שאת יוצאת עם אישה. כן. אבל זה לא פוגע בה באמת. זה פוגע, ומדברים עליה, מרחלים עליה, זה פוגע. שירחלו עליה. אבל זה פוגע בה. אז מה? אז תקשיבי, גם לא מרחלים עליה, מרחלים עליה. אז גם בפגיעה במישהו אחר, לא, אני לא מסכימה. זה משהו שאת לא יכולה, זה לא כזאת פגיעה. בדיוק. זה שאני אומרת. אבל צריך לדעת כזאת פגיעה. אף אחד לא יירה באמא שלך באמצע הרחוב בגלל שאת יוצאת עם אישה. גם אם אמא שלך מגדירה את זה כפגיעה, צריכה לראות שאת לא מוותרת על עצמך ומרצה אין בעיה, פגיעה בעיניי. כן. אני לא אסתכל כל אחד בעיניים שלו ואגיד ממה הוא נפגע, כי אני לא אסיים, כי יש את זה שהוא יותר רגיש, והוא יפגע אם אני אגיד לו, לא יודעת, יש לך שיער חום, והוא בכלל בלונדיני, והוא יתעלף. מה אכפת לי? כל אחד והפגיעה שלו. אני בעיניי לא פוגעת באנשים. האהבה שלי זאת האהבה שלי, נגיד סתם בנושא הזה של זה. האהבה שלי זאת האהבה שלי, זה לא נוגע לחיים שלך. גם אם את עכשיו בוכה יום וליל, בעיניי אני לא פוגעת באף אחד. מה אני עושה? אני הולכת ויורה באנשים? הכל טוב. טוב, שאלת סיכום. אוקיי. אם היית יכולה לשלוח לעצמך בת ה10 הודעה, אחת מהעתיד, מה היית כותבת לה על החיים, הבחירות והזכות להיות פשוטה? בגיל 10 לא ידעתי כלום מהחיים שלי, הייתי כותבת לעצמי, את דיבה, תרימי לעצמך, תאהבי את עצמך, כן, הייתי קלאסה, you know? לא היית קלאסה, היית דיבה. קלאסה הפכת להיות בגיל 12 כזה. כן. תמיד הייתי דיבה. את יודעת מה הייתי אומרת לעצמי בת ה10? תירגעי. הייתה סנובית. תפסיקי לריב עם תהל. הייתה קצת סנובית, היא הייתה דיבה מדי בעצם, מוחקת. לא להיות דיבה, תירגעי, חיים. את קצת סנובית. תפסיקי לריב עם תהל. תפסיקי לריב. תהילה להתחתן עם תיאגו. אל תהיי. בכלל לא אהבתי תיאגו, אני אהבתי קרמה. ברח לי, לא דיברתי עליו, רציתי לדבר על בלונדיני ממועדון ווינקס. יואו, לא, אני אהבתי אותו ממש, איך קוראים לו? הוא דומה לתות קופי, כן, איך קוראים לו? לא זוכרת. זה שחבר של בלום. לא אהבתי את סקאי, אהבתי את סקאי, נכון. אהבתי את סקאי ואז אהבתי את ברנדון. נבו. אני אהבתי להגיד את השם שלו, הייתי לדעת נבו. נבו. איזה מגניב זה שקוראים לו נבו. טוב, אז מה שאת אומרת על הזכות פשוט להיות את? תרגי. כן, כי אני לא הבנתי כלום החיים שלי גם בגיל 15. פשוט חיים. אמיתי. טוב, בדק שלי. אוקיי, תודה שהצטרף לעוד פרק, ונתראה בפרק הבא. ביי! את שומעת?